חזי, אולי כן, אולי מה את אומרת? לא נראה לי. זה לא הוא. קצת שונה. אני אצלם לאבי. וואי וואי וואי, שווה את זה לחנק לך בטעות. אין סיבה לעשות את זה. רק בודק אם המפלגות טעימות. עם מלא. צילמת? כן. מעולה. זה מה שיש לה לומר על הבחירות האלה. זהו. קח עוד אחד. תראה, אני מפחדת, אופיר. לא יכולה.